אני הנסיכה סופי טופי. רציתי לספר שאני נסיכה מאוד מסודרת ומאורגנת. למשל, בארון הבגדים שלי, בחדר שלי שבארמון, על הר הקוקוס, יש הפרדה בין חולצות לשמלות, בין בגדי חורף לבגדי קיץ, בין גרביים ותחוקות. המגבות בארון המגבות, הנעליים בארון הנעליים. מכיוון שאני מסודרת, גם המחשב שלי שנמצא בארמון מאורגן בצורה שתקל עליי למצוא כל מסמך. הרבה צלמי נשפים מנוסים אינם מודעים לאפשרויות התיוק במחשב. הם שומרים חומר בצורה אקראית. ולכל תמונה שנשמרת יש מספר סידורי שקבע המצלמה. עם חלוף הזמן ואחרי הרבה אירועי נשפים שצולמו בארמון, להגיע לתמונה כלשהי יהיה קשה ומסובך. אני ממליצה לארגן חומרים במחשב בתוך תיקיות ממוינות לפי נושאים. תמונות מנשפים בתיקייה אחת, תמונות ממשפחה בתיקייה אחרת וכו'. סיכומי פגישות עם ראשי ממלכות בתיקייה נפרדת. המחשב מאפשר להקים תיק בתוך תיק עד אינסוף. או ניתן לשמור חומר בתיקיית המסמכים שלי הנמצאת על המחשב. למשל, בתוך תיקיות המסמכים שלי הקמתי תיקייה של טיולים, ובתוכה שתי תיקיות. אחת תיקיות בארץ והשנייה תיקיות בחול. בתוך תיק טיולים בחול יצרתי תיקייה לכל מדינה או אזור. ספרד, איטליה, ארצות הברית, דרום אמריקה. בתוך תיק דרום אמריקה יצרתי תיק לכל מדינה. ארגנטינה, ברזיל, צ'ילה, פרו. בתוך פרו יצרתי תיק לכל עיר או אזור. וכולי. כדי להגיע לתיק פרו, יהיה עליי לפתוח תיקים לפי סדר. קודם תיק מסמכים שלי, אחר כך תיק טיולים, אחר כך תיק טיולי חול, ולאחר מכן דרום אמריקה, ובסוף פרו. דבר חשוב, צריך לתת שם ברור ומדויק לכל קובץ. יש לשמור מראש את הקובץ במקום אליו הוא שייך. ניתן לשנות את שם התיקייה לפי הצורך בכל עת. לי הסדר והארגון עוזרים מאוד. כמו בחיים כך גם במחשב. בהצלחה ובאהבה, מסופי טופי.